רגע, הוא מאשדוד גם טוב. סקה עוברי. זה טוב. חייק! תגיד לצלם אותך קצת, מה יש? הוא אסור לו להצטלם. תראה, הוא אפילו לא מדבר, שלא ישמעו אותו. בטח, זה... זה סוד מקצועי. יגיע למקומות הלא נכונים. זה יגיע. ללכלך עליו אתה יכול, ישמעו את זה. אפשר ללכלך עליך? כן. זה לא עושה בראש לו. וואלה זה חשוד אפילו פנימי. או ממנו את התמונות, תחריבו. שלח אותם לאיראן. תשיך. מה אתה בא לפה, נתון העולני? מי בא לפה? למה אתה? מי בא לפה? לאיראן. לא מאיראן. באפיפיור. אפיפיור. מאיראן. ניסו 1,500 חיילי מג"ב, אתה שומע מגועים? ארז! ניסו 1,500. איך? 1,500 מילואים ממג"ב בגלל האפיפיור. אתה יודע איזה בזבוז כסף זה, כולה אפיפיור בא, תראה מה עושים. מה עשו? ניסו 1,500. דווקא בל"ג בעומר יהודות, דווקא. ב-11 ל-50. דווקא. אתה רוצה לשרוף אותו.